רבי עקיבא שנהרגו מפסח ועד פרוס עצרת במשך 33 ימים בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. אם תעשה 24,000 תלמידים לחלק ל-33 ימים, יצא לך כל יום 490 הלוויות. 490 הלוויות, רחמנא ליצלן, היה כל יום. אומר רבי ישראל מסלנטר, עלינו לזכור שלא מדובר באנשים פשוטים, מדובר בקדושי עליון. כל אחד מהם היה קודש קודשים. ובוודאי שהם לא פגעו, הם לא ביישו, הם לא קיללו, הם לא ציערו זה את זה. לא נהגו כבוד זה בזה, זה לא המושגים שאנחנו מכירים, לא עשה לי כבוד, דיבר אליי בחוצפה, דיבר אליי לא בכבוד, צייר אותי, בייש אותי, אמר לי מילים לא במקום. לא, מדובר פה בקדושי עליון, מדובר פה בתנאים, מדובר פה באנשים שיכלו להחיות מתים, מדובר פה באנשים שהם לא היו פחות מהדרגה של התלמידים שלי שהראו, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה בר אלי וכו'. אנשים גדולים מאוד. אז מה זה שלא נהגו כבוד זה בזה? אלא רבי עקיבא במסכת אבות, פרק ג' משנה י"ד, אומר רבי עקיבא, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, חביבים ישראל שניתן להם כלי חמדה, חיבה יתרה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה. כלומר רבי עקיבא החדיר בעם ישראל, רבי עקיבא היה המנהיג של עם ישראל, רבי עקיבא היה גדול הדור, הוא החדיר בכל עם ישראל שכל יהודי, לא משנה מי זה, זה דוד, זה יוסי, זה חיים, זה אביב, זה סמי, זה דני, לא חשוב מי זה. כל יהודי ויהודי, לא חשוב אם הוא חרדי, אם הוא חילוני, אם הוא קרוב, אם הוא רחוק. לא חשוב, כל בת ישראל, כל בן ישראל, כולם בנים של הקדוש ברוך הוא, והם זכו לכך, בגלל שהקדוש ברוך הוא ברא אותם בצלם אלוקים. ואומר רבי עקיבא, איך הקדוש ברוך הוא מכנה אותם? בנים למקום. כלומר, הקדוש ברוך הוא מכנה כל אחד ואחד מאיתנו בשם בני יקירי. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. כל יהודי באשר הוא זכה לכך שנשמתו עמדה למרגלות הר סיני, ושמעה מפי הגבורה את 10 הדיברות, וקיבלה את התורה בהר סיני. כאשר אתה מתייחס לזולת בצורה כזאת, אף אחד פה לא מדבר על לפגוע, לבייש, לבזות, לקלל, שתלמידי רבי עקיבא חס וחלילה עשו את הדברים האלה. הרי רבי עקיבא החדיר בהם שבצלם אלוקים נברא אדם. אם רבי עקיבא כל משנתו וכל תורתו זה לאהוב אחד את השני, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, מי אמר? רבי עקיבא. כלומר רבי עקיבא כל הזמן מה דיבר? אתה יודע, יש רבנים, כל אחד יגיד לך זה, תמיד נדבר אמונה. זה תמיד מדבר על הלוואות בריבית, על זה, על כל העולם התחתון. הוא מדבר דיבורים של ברסלב, הוא מדבר דיבורים של חב"ד, כל אחד יש לו משהו שמייחד אותו, שהוא מדבר עליו. ויש כאלה מדברים על הכל. רבי עקיבא בוודאי דיבר על הכל, היה גדול ישראל. אבל מה היה חוט השני ששזור בין כל דרשותיו? מה היה המכה בפתי של רבי עקיבא שתמיד הוא הזכיר אותו בדרשות שלו? אתה רואה? ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. רבי עקיבא בצלם נברא אדם, אדם נברא בצלם. כל הזמן הוא החדיר את זה, את אהבת ישראל. אז בוודאי ובוודאי שהתלמידים שלו לא חס וחלילה עברו על זה שהם ביישו או לא נהגו כבוד אחד בשני בצורה שאנחנו חושבים, בהבנה הפשוטה שאנחנו מבינים. אלא אומר רבי ישראל מסלנטר, וזה נקודה בעניין לנהוג כבוד אחד בשני. מה זה לנהוג כבוד אחד בשני? יכול להיות שאתה מכבד את החבר שלך, יכול להיות שאתה מדבר אליו יפה, יכול להיות שאתה עושה את הכל, אבל חסר לך דבר אחד. מה זה הדבר אחד הזה? לפרגן לחבר. להגיד לו מילה טובה. תשמע, ראיתי איך אתה לומד, איך אתה יושב, לומד גמרא. תשמע, נשבע לך, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אני מקנא בך, איזה יופי. הוא אומר לך, איפה? אני בקושי יודע. לא, איזה יודע, לא הבאתי כמוך. תשמע, אני רואה אותך מתפלל, אני רואה אותך איך אתה מניח תפילין, איך אתה משתדל. אתה יודע, עברתי עם האוטו, ראיתי אותך עובר, ראיתי איזה בחורה עוברת לידך, הורדת את הראש. אתה יודע, שמחה עשית בשמיים. אתה בא ואומר פרגונים לחבר. אתה בא ואומר מילים טובות לחברים שלך, אתה מגביע אותם, אתה מרים אותם. אומר רבי ישראל סלנטר, לנהוג כבוד בשני, זה לזהות את המעלות של החבר שלך ולפרגן, לא רק לפרגן גם לו. אתה יודע, יש איזה תלמיד, כל פעם שאני בא לתלמוד תורה לסוף את הבן שלי,
כבר 8 שנים, בתלמוד תורה. הרב גוזל, הבן שלך הכי חזק פה בישיבה, כל פעם. הרב זה, איזה בן, איזה... עכשיו מה התברר לי? קלטתי אותו זה יום, הגעתי מוקדם, וראיתי שכל אבא שמגיע, הוא אומר לכל אחד, הבן שלך הכי טוב, הבן שלך מחיה את הכיתה. ילד קטן כזה, חמוד, שובב כזה. פשוט זה המהות שלו, לפרגן לכולם, להגיד, אתה הכי טוב, זה הכי טוב, זה הכי טוב. עכשיו האבא שומע, הבן שלי הכי טוב בכיתה. עזב, הוא לא יודע שהוא חרואד, אומר את זה לכולם. אבל הוא שומע את זה, מה הוא מקווה? אתה יודע, זה עושה לו גאווה, עושה לו טוב. אתה עכשיו בא בבית כנסת, בא לאיזה מישהו, אתה אומר לו, תשמע, אני רואה את הבן שלך, איזה אצילות, איזה... אם הייתה ליבת, הייתי רוצה להשתדך איתך. אתה יודע, נתת לו עכשיו פה פיידי סילומן, נתת לו מחמאות, נתת לו כבוד. אתה רואה את האישה, גם בבית, אתה מכבד אותה, לא בזה שאתה אומר לה, כן גברת, את צודקת גברת, מה שתגידי גברת, אלא גם אתה מפרגן לה על דברים טובים שהיא עושה, כביכול שזה מובן מאליו, זה לא מובן מאליו. כל דבר ודבר, אומר רבי ישראל מסלנטר, אתה צריך לפקוח את העיניים שלך, לדעת שכל יהודי ויהודי בצלם אלוקים נברא, ולפרגן, להגיד מילים טובות. ואני אגיד לכם במאמר מוסגר, זה אולי אחד הדברים הבודדים שלא עולים כסף. ואדרבה, הקדוש ברוך הוא גם ייתן לך שכר אם אתה תפרגן. הקדוש ברוך הוא גם ייתן לך שכר אם אתה תזהה את המעלות הטובות שיש בחבר שלך, או באשתך, או עד בבעלך, בילדים שלך, ותגביע ותרומם אותם. כי מילה טובה יכולה להחיות בן אדם, מחיה מתים במאמרו, במאמר אחד שאתה אומר למישהו, אתה יכול לחיות אותו. אדם יכול להיות נתקה, יכול להיות מרגיש עלוב, חסר ביטחון עצמי, מרגיש, אתה יודע, הכי חלש שיש. אתה אומר לו איזה מילה טובה, אתה מזהה מכל העמידות ומכל הדברים הלא טובים שיש לו, איזה דבר טוב, אתה מגביע אותו, אתה מרומם אותו, אתה מחיה אותו. אומר רבי ישראל מסלנטר, זה שלא נהגו כבוד זה בזה, הם כיבדו אחד את השני. קח את הסטנדר, אני אכין לך קפה, אתה רוצה כוס תה, אין בעיה. אבל הם לא למדו ואמרו, וואי, איזה סברה, איזה סברה. עכשיו סתם, זה קושייה קטנה ועדינה, והוא נתן איזה סברה, משהו, כיוונת נראה לי לגדולי ישראל. איזה יופי, הם לא התלהבו אחד מהשני בפרגון, הם ישבו, למדו, כיבדו אחד את השני, בכבוד שאנחנו מכירים הסטנדרטי. אבל אומר רבי ישראל מסלנטר, זה לא מספיק. כבוד, מה זה כבוד? כבוד זה לפרגן אחד לשני. כבוד זה למצוא תמיד את הטוב, ובכל אחד יש טוב. לכל אחד יש איזה מעלות. כל אחד יש לו כישרונות. אני אגיד לכם את האמת, לפעמים יוצא לי לדבר עם בחורים, ואני מרגיש שהבחורים האלה, וזה כואב לי, ואני אומר להם את זה, אני מרגיש שהבחורים האלה מזלזלים בעצמם. אדרבה, תגביע את עצמך. אני, מה תפקידי לעשות? להגביע אותו, לרומם אותו, להאיר לו את הנקודות הטובות שיש בו, ובכל אחד יש נקודות טובות. וכשאתה מאיר את הנקודות הטובות, אתה מאיר את האור, לא צריך להאיר את החושך. כי אי אפשר להאיר את החושך, אתה מאיר לו את האור, את הנקודות אור שיש בתוכו, ואתה מגביע ומרומם אותו. זה לנהוג כבוד אחד בשני.